עזרה. הפועלים שמוצגים בתוכנית נעשים על ידי אנשים שאין להם אלוהים. למען הביטחון שלכם ושל הסביבה, ההפקה מתעקשת. אל תהיו מפגרים, ותנסו לבצע את מה שאתם עומדים לראות. אלנור קוסית, קארול המטורף, רמי האמיץ, וגבריאל האיש בטון שלנו שלא מרגיש כלום. 4X. אנחנו מכירים אחד את השני הרבה שנים, מאז שאנחנו ילדים. כל הזמן היינו עושים שטויות ודברים שהם כיפים לנו. עד שיום אחד החלטנו לקחת מצלמה ולצלם את זה. תספר איך החלטנו את זה, כאילו, לעשות את זה, כאילו... ישבתם, הם שתיים ישבו ב... קפה, אמרו, אנחנו חבר'ה שאנחנו עושים הרבה אקסטרים, למה לא נצלם את זה? יהיה תרגום אחרי זה? סבבה. חבר'ה, בן דוד שלי, זה אני. זה בן דוד שלי, זה חבר הכי טוב. ישבו... שתיים ישבו בבית קפה, שתו קפה, התקשר לחבר שלו אותו ואמר לו, בוא תצלם אותנו, נעשה את הדברים שאנחנו עושים ביום ויום. צילם. איך אפשר לצלם בחבורה של פאקינג כאלה? לא מצלם, אני... די כבר, בוא! מה אתה מצלם? הוא מצליק אותי! יש לנו קווים אדומים, זה אומר לא נעשה דברים שחבר'ה הומואים שעושים. זה להחדיר דילדות ודברים כאלה אנחנו נעשה. אנחנו לא נפגע באנשים אחרים, זה רק מאפיין אותנו. דברים אקסטרימיים שמעניין אותנו, ולא אנשים אחרים, לא נפגע באנשים אחרים. הרעיונות הם כן שלנו. כמובן שיש השפעה, אם זה לא בכוונה או אם זה בכוונה, מדברים אחרים שאנשים אחרים עשו. אבל הסגנון שלנו, אתם תראו שהוא מתאפיין בסוגיות ספציפית אלינו. יש משפחה בתמונה, תפו שיש משפחה בתמונה, יודעים מה אנחנו עושים? כמובן שדואגים, אבל תומכים. איך זה לחזור אחרי יום צילום הביתה, ושאימא שצועקת עליך, מה אתה עושה? אתה מתחיל להסביר, והיא אומרת, אתה משוגע. זה שווה לעשות את זה, באמת שווה. אם זה עושה לבנות, בארצות הברית זה עושה. בארץ אנחנו עדיין לא יודעים, נדע את זה בהמשך. בעקרון, כל בחורה ששמע את זה, נדלקה על זה. יאללה חבר'ה. ארבעים!